יום שלישי בשבוע, 7:30 בערב. אנחנו היום ב8 לאוקטובר 2013. בואו נבדוק כמה חובבים נמצאים איתנו. נאחל ערב טוב לכולם ונצא לדרך. אז בואו נשמע אותות קריאה, בבקשה. Bravo Uniform. Ber Uniform. Alpha Bravo. Papa Sierra. Quebec. 5 Papa Foxtrot. אוקיי, מצוין, אז נאמר ערב טוב ל5 בראבו יוניפורם, חנוך מחולון. יש לנו גם עוד בחור נחמד מחולון, סימן טוב, פאפה סיירה. ערב טוב לדוב, 5 נובמבר יוניפורם, גם מחולון. אז אני רואה שהחולונים היום שולטים פה. אוקיי, ערב טוב ל1 אלפא בראבו, עמוס. ערב טוב לאבי, 1 פאפה סיירה. נמצא איתנו 1 טנגו קווין מאפרת יהודה. ערב טוב ל5 פאפה פוקס ויקטור רחובות. ויש לנו את אלי, 4 לימה הוטל ממבשרת. אז בואו נבדוק מי עוד נמצא איתנו לגן המשודר, בבקשה. אוקיי, אז יום שלישי בשבוע, 7:30. אנחנו נזכיר שאנחנו משודרים במנסר 7, מנסר תל אביב. אנחנו גם דרך האקולינק באינטרנט, אז 4Z1 טנגו לימה מינוס רדיו באקולינק. אז ונודה לכל מי שמפעיל את הנושא הזה של האקולינק. וגם אנחנו בסימפלקס 9 בצפון וסימפלקס 8 מקיבוץ שמיר. אז זה עוד בדיקה, נשמע אותות קריאה. מי עוד נמצא איתנו לגן המשודר, בבקשה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם נושא של הודעות, ויש לנו את עמוס, 1 אלפא בראבו. אז בואו נבדוק נושא של הודעות. אני יודע שהג'מבורי on the air, הפעילות עם הצופים מתקרב, ואולי יש דרישה לתחנות, לחובבים שאפילו, במקומות שונים. דברים נוספים, אז נעשה בדיקה. 1 אלפא בראבו, 6 הוטל יוניפורם עם הגן המשודר, בבקשה עמוס. עוד יראה, רק רגע. ערב טוב לכולם, כאן 1 AB. לגבי הג'מבורי אנחנו עדיין מחכים לתשובות מהצופים, בכלל לא בטוח שהם יתארגנו. התגובות שלהם קצת איטיות, קצת מהסביבות. בדקנו אפשרות לשבת בהולנד, אבל מסתבר שיש שם איזה חופשה כרגע שתופסת גם על הצופים, על חניכי הצופים בשבט הישראלי. גופים אחרים כן מפעילים בהולנד, לא כל כך מובן לנו. גם השבטים בארצות הברית עדיין בבדיקה, שלב מאוד מאוחר. למרות שאנחנו נתנו התראה בזמן, אז מסתבר שברעות עוד לא החליטו גורמי המתנ"ס, שהם בעצם קשורים להפעלת השבטים, אם הם
אחד, למרות שבשנה שעברה היה מוצלח, זה לא הניב בעצם התעניינות, וגם אותם חברים שמאוד התלהבו, השבט בעצם לא אפשר כינוס שלהם או איזשהו מסגרת אחר כך להפעלה, גם כל מיני דברים שקשורים בתג מיוחד, השבט לא קיבל, הייתי אומר, את חלקו. אז אנחנו מצפים או שהשנה זה יהיה משהו, כמה שבטים באיזה אירוע מרכזי, או שניים בארץ, או שאנחנו, הצופים יחליטו אם הם רוצים להתארגן כמו בני אדם לקראת השנה הבאה. זה לגבי העניין הזה, זה ייחתך עד סוף השבוע הזה, או תחילת שבוע הבא. רק שנייה. אנחנו גם לא חושבים שזה הוגן להקפיץ אנשים שלנו בדקה ה-90, גם להם מגיעה איזו התראה, וכמו הרבה גופים אחרים במדינה, ואני אומר את זה בצער גם על הצופים, שזה אהבה גדולה שלי מהעבר, לא בדיוק מתארגנים בקבועי זמן שמצפים להם. כפר קיש זה למרגלות התבור, ממש מדרום לכפר תבור יש מושב שנקרא כפר קיש על שם גנרל אנגלי קיש, יוצאי הצבא הבריטי הקימו אותם בזמנו מושב, ויש שם חווה של יצרנים של כל מיני מוצרים חקלאיים, גבינות, זיתים, דברים כאלה, אבל זה לא מה שקריטי עבורנו. באותו מקום גם פועלת חנות לעתיקות ומוזיאון רדיו יפה מאוד, ממש מרשים, ואנחנו מתארחים במקום, יכינו לנו קפה, כמה דברים נשנש, ללא תמורה כלשהי. תועמד לרשותנו שם מרפסת גדולה מאוד שמשקיפה לרמת סירין עם עמדות, מקומות שאפשר להפעיל מהם, ואנחנו מקווים שיהיו כמה תחנות. פגישה חברתית, קצת הפעלה של כל מי שבא לו לבוא, מהמרכז, מהדרום ומהצפון כמובן, והרבה הזדמנות להרבה צפוניים שלא פגשו אחד את השני, או אנשים באזור גדרה חדרה, גם כולם להיפגש. רק שנייה. לא בעיה למצוא את המקום בכל מפה, גוגל, ווייז, כפר תבור זה לא אוניברסיטה בשביל למצוא את זה, כולם מכירים את זה. כפר תבור זה שנוסעים לכנרת לצומת גולני, או שיורדים ימינה אחרי כפר תבור לקבוצת כנרת. אבל כפר קיש, הכניסה לכפר קיש היא בעצם ממש לפני כפר תבור, יש שילוט, גם יש שילוט איך להגיע לתוך המקום הזה. זה בעצם איזשהו לול גדול שהוסב לחנות יפה כזאת, מוזיאון, עם בלקון כזה חמוד, מקווה שיהיה מזג אוויר נחמד. עשינו את זה ביום שישי, שיוכלו גם לבוא חברים שומרי מצוות, וזהו, הכוונה היא להיות שם בבוקר, מ-9 בבוקר, אפשר גם 9 בבוקר עד 1, 2, משהו כזה. אז עד כאן, יום שישי זה, בכפר קיש. נשמח אם הרבה חבר'ה יבואו, אולי איזה שוק פשפשים קטן, חבר'ה יביאו דברים למסור, למכור וכו'. יכול להיות נחמד, קצת חידוש, קצת אווירה שונה. חזרה לאורך הגל עם כולם, 1 אלפא בראבו. אוקיי, מצוין עמוס. אז אנחנו נעשה עוד בדיקה. האם למישהו יש שאלות לנושאים האלה או דברים אחרים, אז בבקשה. רמי, בראבו יוניפורם. אוקיי, אז קודם כל יש לנו את 5 בראבו יוניפורם עם שאלה, ואחרי זה היה עוד חורף שלא הצלחתי להבין את העוד קריאה, אז אנחנו נעשה בדיקה אחרי זה. באותה הזדמנות, חנוך, אני הייתי רוצה שבעוד כמה דקות אתה תצטרף אלינו לפינה אישית ותעביר כמה פרטים, שם, עוד קריאה, מיקום,
מתי יתקבל הרישיון, באיזה מודים אתה אוהב להפעיל, ציוד שיש ברשותך, ואם תרצה לשתף אותנו לאיזושהי חוויה, אז אנחנו מאוד נשמח. אז בוא קודם כל תן לנו את האישור שלך לדברים האלה בעוד כמה דקות, ובוא נשמע את השאלה שלך, חנוך, בבקשה. תגידי איך אתה שומע אותי, רומי, איך אתה שומע אותי? כן, אתה נשמע מצוין, חנוך, בבקשה. יש לי קודם כל להודיע לך ולפאפה סיירה שהקיוסדים שלכם הגיעו אליי. האם שמעת? אוקיי, מצוין, חנוך. אני נותן לממסר ליפול, כל פעם צריך לתת לממסר ככה ליפול שלא יהיה לנו קטע בשידור, אז בסדר, תודה חנוך. אז לשאלה השנייה בבקשה. השנייה, אם אתה רוצה שאני אדבר, אז אני אדבר, תגיד מתי. תודה. אז תודה, עוד כמה דקות אנחנו ניתן לך קריאה ואנחנו מאוד נשמח להריח אותך בפינה אישית. עכשיו בוא נבדוק מי היה חובב שרצה לשאול עם עוד קריאה בבקשה. כרגע לא נשמע. אז באותו נושא של הפעולה עם ההפעלה בשיתוף עם החניכים של הצופים, אז נאמר שהפעילות הזאת היא בינלאומית והיא תתקיים במהדורה ה-56 בשיתוף של חובבי רדיו בשם יוטה, יולית אוסקר טנגו אלפא, ג'מבורי און די אר, ובמקביל אז המהדורה ה-17 בשם ג'וטי, ג'מבורי און די אינטרנט. אז ההפעלות, הפעילות היא תתבצע בין ה-19 ועד ה-20 לאוקטובר 2013, סוף שבוע האחרון של חודש אוקטובר. במסגרת הפעילות חניכים משבטים בכל העולם מבצעים קשר עם עמיתיהם בכל העולם, דבר שמרתק את החבר'ה הצעירים האלה כל פעם מחדש. השימוש בטכנולוגיות הרדיו מוסיפה עוד מימד לצד החינוכי והחברתי של החניכים עצמם, ומקרב אותם גם לטכנולוגיות חדישות מצד חובבי רדיו. אז יש כמה תחנות שכבר ניתן לראות בבלוגים. אז יש לנו גם למשל מארגון הצופים בארצות הברית, אז חניכי צוות 123 של הצופים יפעילו במהלך ג'מבורי און די אר בין ה-19 עד ה-20 לאוקטובר מהאי קלווסטון בעוד קריאה וויסקי 5 סיירה, זה מארצות הברית. ויש לנו גם צוות של הצופים מאוסטריה, יפעילו בעוד קריאה אוסקר אקו 3 ג'וליאט במהלך יוטה 2013. המועדון ממוקם באוסטריה תחתית, לא רחוק מהגבול עם סלובקיה והונגריה. אז נעשה עוד בדיקה, נושא של הודעות, ברכות, איחולים, אז בבקשה. עכשיו אנחנו נשמח לקבל את 5 בראבו יוניפורם, חנוך, בפינה אישית. אז חנוך, בבקשה. ערב טוב לכל המאזינים.
קיבלתי רישיון בשנת 92. אבל אני הגעתי לחברות לא מהצד הטכני, אלא מהצד של המורס, כי אני שירתתי בצבא 27 שנים כלחותן הזנה למורס. רציתי כל הזמן להיות חובב רדיו, ולכן למדתי קורס חשמלאות וסיימתי, ולמדתי קורס אלקטרונאות וסיימתי. יום אחד ראיתי מודעה באוניברסיטה הפתוחה שנפתח קורס לחובבי רדיו, שהמדריך שם הוא משה פאפה פרדי. נרשמתי. את הבחינה, ואחר כך בלי בעיות, כולל מבחן שידור וקליטה במורס, שאני קצת פחדתי מהאקלים. ומאז 92 אני חובב רדיו. במשך כל השנים, משנת 92 עד 2000 לא היה לי תחנה, רק בשנת 2000 ארגנתי בעזרת ולימה טנגו שכבר הפסיק להיות חובב רדיו, ויש לי תחנה עד היום, משנת 2000 ועד היום, והשתתפתי כל השנים האלה בעולה לקונטסט. עכשיו, התחנה שלי תחנה צנועה. כאן אנטנה, ואני עובד על מכשיר קנווד TS430S. כשאני אומר תחנה צנועה, לצערי הרב, הקלטות שלי זה כשאני מגיב לאחרים, כאשר אני קורא כמעט ואין הענות. אז אני פשוט מאזין ועונה. זה כל יום זה 4-5 קשרים, לא יותר, אפילו פחות לפעמים. ואם אתה מדבר על חוויה, תקדם לספר על חוויה שקראתי לפני שבוע. בבוקר אני קריא התעברתי, אני ב7 בבוקר לא קם, אני עדיין עושה דברים אחרים, ושתה, אוכל, ואחר כך הולך, אז ישבתי ליד המכשיר. ואני שמע פתאום במורס, חובב אמריקאי, ונשמע פגז 5-9. התקשרתי איתו. אז גמרנו את הקשר, אני שואל אותו QSL סימן שלא, אומר לי, יס. אוקיי, גמרנו את הקשר. 4 ימים לאחר מכן אני מקבל מכתב בבית, ואני פותח את המכתב, יוצא ממנו, מאחורנית כתוב בצורה יפה, כתיב יפה, לבקשתך, אני שואל לך את ה-QSL הזה. בשבילי זה דבר יפה, מכיוון שאני חובבים אמריקאים כמעט ולא יצא לי קשר, כל החובבים שהתקשר איתם 99% מהם זה אירופאים. אוקיי, מצוין חנוך. יופי, אז כל הכבוד, באמת כל הכבוד לך, ותודה ששיתפת אותנו בפינה אישית. ושכחת להגיד שאנחנו הקמנו בשנת 2000, אם אני לא טועה, שנת 2000 במקווה ישראל. נכון חנוך? מאוד רמי, אני וידי הפעלנו מיד עוד שאתה למדת קורס אצל אהרון זיכרונו לברכה קישנר, כן? ונהנינו, ואני זוכר מתי קיבלתם את התעודה והייתי שעברתם את הקורס והייתי באותו יום שנבחנת, גם כן אני הייתי עם אהרון זיכרונו לברכה ויש לי תמונה שאני ואתה מצולמים שמה, אני לא טועה. וכן, עוד דבר רציתי להזכיר, שמדובר פה עכשיו, דיברו על אספה מרדיו. רק רגע. אז בשנת 2004, ולפני איזה 5 שנים, חולון בחווה, היה גם כן תערוכה של אספנות רדיו, ואני ואתה היינו היות שדיברו שזה יום רדיו, רדיו מסחרי, וזה היה בבית ספר תיכון עירוני זין, ואז איציק דרקדו, זה לא רוצה ביקש שאני אפעיל. הפעלנו שם תחנת שידור, והיו שם מכשירי רדיו מתקופת מרקוני, כל מה שהיה רדיו שופטים, עם מיקרופונים ועוד כל מיני דברים, זה היה נחמד מאוד. בנוסף לכך, גם בחולון לפני 4 שנים, הופעתי שוב פעם אותו תערוכה, הפעם היה שם 2 צוותות, אחד מרק וזולו ומוני, ואני ואקשן הפעלנו את התחנה שם. חזרה אליך. אוקיי, מצוין חנוך. נכון, הכל נכון, אתה צודק. יופי, בסדר גמור. אז שוב
הודעות, ברכות, איחולים, נושא של מרכולית, קונים, מוכרים, מחפשים ציוד מיוחד, אז בבקשה. אחד, פאפה סיירה, סימן טוב, בבקשה. ערב טוב לכולם, למכירה TS-940S במצב מצוין. כל המעוניין יתקשר 050-534-5633. תודה, ערב טוב לכולם. הבא, תתקשר אליי בקשר לכרטיסים שלך. בסדר, בסדר חמוד, הכל בסדר. סימן טוב, נעשה עוד בדיקה, נושא של הודעות, נושא של מרכולית, נושא של DXים, נושאים אחרים, אז בבקשה. 1 AB. אחד AB, עמוס, רק ניתן לממסר ליפול, אז בבקשה. רק להבהיר לגבי יום שישי זה, למפגש מוזמנים חובבי רדיו, חברי אגודה, כאלה שלא חברי אגודה, כאלה שבא להם להיות חובבי רדיו, מאזינים, כל מי שהנושא הזה קרוב לליבו ואולי שומע עכשיו גם הקלטה של השידור הזה, אז נשמח לפגוש אותו. המפגש פתוח לכולם, הוא לא באיזה מקום ששייך לאגודה, קשור אליה, פשוט מפגש חברתי למי שנושא הרדיו מעניין אותו. יכול להיות שם יהיו גם אזרחים אחרים, כי הרצנו מודעות אזורית, אז כל מי שמעוניין לראות קצת מכשירים ולפגוש אנשים, לשתות קפה, באמת ללא כל קשר לשיוכו לאגודה, מוזמן. כפר קיש, קרוב לכפר תבור, ביום שישי הקרוב, 11 לחודש נדמה לי, שעה 9 בבוקר. תודה ולהתראות. אוקיי, מצוין עמוס. אוקיי, יופי, אני מקווה שיבואו באמת הרבה אנשים ושיהיה הרבה חבר'ה ושיהיה מפגש מוצלח. עכשיו אנחנו נגיע עכשיו למכשירים חדשים שיוצגו ביריד אלקטרוניקה שאמור להתקיים בהונג קונג בין ה-13 עד ה-16 באוקטובר. אז מדובר על מכשירים מבית ורו טלקום שמייצרת את המכשירים בהונג קונג עצמה. יוצג שם הדואל בנדר ויקטור רדיו 6600 פרו, שבין היתר משתמש בממסר בקרוסבנד, דומה להפליא מבחוץ למכשיר FTM 350 של יאיזו. זה הוויקטור רדיו 6600 פרו. בנוסף יוצג מכשיר ND חדש, דואל בנד, תומך בשיטת פול דופלקס בקרוסבנד ובעל מקלט כפול, מכשיר שנוח לשימוש בהפעלות של לוויינים ב-FM, יכול לקבל בו זמנית VHF ו-UHF, ושם הדגם ויקטור רדיו דלטה בראבו 2 רדיו. אז זה ה-ND, ויש לנו בנוסף יוצג שם דגם ויקטור רדיו 200 שישמש
משדר בין 66 עד 88 מגהרץ. אז כל המכשירים האלה יוצגו בתערוכה של טכנולוגיות אלקטרוניקה, תערוכת טכנולוגיות ואלקטרוניקה בהונג קונג בין ה-13 עד ה-16 לחודש. אז נעשה עוד בדיקה, נושא של הודעות, נושא של מרגולית, נושא של VXים, נושאים אחרים, אז בבקשה. אז נמשיך קצת עם אותות קריאה מיוחדים. נגיע לרומניה, ושם העיר אולדיה שבחבל טרנסילבניה, אז ליד הגבול ההונגרי. אז העיר מציינת 900 שנה, ולפחות זה מה שכתוב, 900 שנה, וחובבים ממועדון מקומי מפעילים עוד קריאה מיוחד, ינקי אוסקר 900, אוסקר פוקס פאפה, עד ל-15 לאוקטובר. אז זאת פעילות מרומניה. באיטליה, אז חובבים מאיטליה מפעילים בעוד קריאה אינדיה, אינדיה 0, צ'ארלי וויסקי, תערוכה בנושא של טלגרפיה וחובבי רדיו בעיר רומא ב-13 לאוקטובר, יום שבת הזה, בין השעות 9:30 בבוקר ועד השעה 5 אחרי הצהריים. רק אם מישהו רוצה לשתף אותנו בנושא של DXים, אולי דלטה אקס-ריי דוב, אולי קילו אלפא יאיר או מישהו אחר, אז בבקשה. ערב טוב לדוב, דלטה אקס-ריי. אז בוא נבדוק אם יש איזה משהו חדש, נושא של DXים, משהו מעניין, אז בבקשה. הבולגרים ממשיכים להפעיל בפסיפיק תחנה אחת בפיג'י, 3 דלטה 2 גולף צ'ארלי על ידי לימה זולו 1 גולף צ'ארלי, ובאוטומה על ידי לימה זולו 2. זה בפסיפיק. יש לנו צ'ארלי ינקי 0 פאפה, CY0P, פעיל מאוד מאוד, ויש טנגו אושן 2 טנגו טנגו על ידי איטלקים, עובדים מאוד מאוד יפה, בו זמנית על 4 עגלים. יש עוד צרפתי במרטיניק, טנגו אושן 4 פוקסטרוט מקסיקו, כל עגלים. התנאים באופן כללי פנטסטיים, 10 מטר לא היה פתוח כבר הרבה זמן, כולל בשעות האלה. כדאי להשתמש בגלים לפני שיתחיל החורף. תודה על ההקשבה. שוב פעם ממליץ המלצה רגילה לעלות בגוגל על נובמבר גולף 3 קילו. נובמבר גולף 3 קילו בגוגל, יש לך שם את ההפעלות, DXים, תחבוריות. HU גם המשודר דלטה אקס-ריי. טוב, 4 זבקי, תספר למה הפסיקו ברוטומה. אני לא יודע. כן, אני יכול להוסיף. תמשיך, תספר לנו. ערב טוב קודם כל. סיפור פיקנטי שהופיע באתר של חברים מבולגריה. הם תכננו דיק אקספדישן המון זמן, ואיש הקשר שלהם היה חובב מקומית דלטה 2 דלטה דלטה. הם שלחו לו כסף, ואיך אומרים, הוא דפק אותם, ובקיצור התברר שבאדם לא ישר ורצה רק להרוויח מכל המשלחת, ובמקום שהם יהיו עוד להם כרטיסים ברגע האחרון שכבר לא היו כרטיסים חזרה, ואז הם יצטרכו לחזור, אז בגלל זה הם עזבו את רוטומה, למה הכרטיסים שלהם היו רק עד לפני כמה
כמה ימים. אז מה שהם כתבו, להיזהר עם מי אתם עושים עסקים. להגיע לפיג'י ולאכול את הכובע הזה, זה קצת לא בסדר. כל הטיול שם, הם שלחו לו כסף, והוא קנה להם שטויות, $4,000, היה כתוב הכל, אני לא ממציא. על כל מיני חוטים וכל מיני צינורות, אז ביקש 4,000, שילם שם פחות מ1,000. זהו, 4 זה בקקס. והם מכינים את זה כל כך הרבה זמן, המסכנים האלה? 4Z5SL link. מרק, אז תודה על העדכון. אז יופי, בוא נבדוק, עוד מישהו רוצה לשתף אותנו על איזה נושא של DXים, נושאים אחרים, אז בבקשה. כן, נזכיר גם שבעוד שבוע בערך, אז תתבצע הפעלה מיוחדת מהאי למפדוסה באיטליה, בים התיכון, במצרי סיציליה. אז עוד קריאה אינדיה גולף 9 ינקי, בין ה-17 ועד ה-30 לאוקטובר. אז על ידי 4 תחנות בו זמנית, מ-2 מטר ועד ל-160 מטר, ומשתתפים שם מפעילים רבים מ7 מדינות שונות. אז זה יהיה בין ה-17 ועד ה-30 לאוקטובר. אינדיה גולף 9 ינקי. אז זהו, אני גם מה שאתה אומר דוב נכון, עד חצי שעה לפני הגל, ותודה לאבישי זולו קווין שהפנית תשומת ליבי, אז באמת 10 מטר היה פתוח, פנטסטי. אז אני מקווה שככה זה ימשיך, לפחות בימים הקרובים. אז נעשה בדיקה בעוד נושא של הודעות, מרכולית, נושא של DXים, נושאים אחרים, אז בבקשה. אוקיי, אז עד כאן גל משודר. אז נודה לכל המשתתפים, לכל המאזינים, גם דרך האקולינק, ואנחנו נשמע בשבוע הבא. אז כאן מסיים, ארבק 6, הוטל יוניפורם, ערב נעים, להתראות לכולם.